האחרון אנשים מוחאים כפיים, הם מסתכלים עליי קרוב בלבן של העיניים. אז בזמן האחרון נהייתי ביקורתי, ויצא לי קצת לחשוב עד כמה הייתי אמיתי. כי בזמן האחרון אני נוגע לא נוגע, ואם נגיד את האמת אני הולך ומשתגע. כי בזמן האחרון צעד חשוך אתה שומע, אז תדליק כבר את האור, תעשה מה שאתה יודע. שומע, אז תדליק כבר את האור, תעשה מה שאתה יודע.